טבלה מאוד מעניינת שמשלימה את הטבלה הקודמת שראינו. משיח יבוא בפורים. נו, כמובן עם תשובה. כפי שהרמב"ם אומר, ניסיון גמלה בתשובה. וזמנים מיועדים נוצר תשובה כל כך חזקה. וזה המיוחד שיש את התשובה בצריכים מיועדים, בזמנים מיועדים. אם כן, מה אנחנו רואים פה? פשוט לא יומן, פעם אחת בתורה, בן דוד מחכה. המעניין שבן דוד עם יוד, שזה כמו בדברי הימים, שזה מרמז על זמן הגאולה, כן? וידוע שבספרים כתוב שדלת ואב זה A, ודלת יוד זה A, כן? A-A, בינה, מלכות. זה יהיה המלכות של דוד. איך מעניין, בן דוד מחכה. ומה הוא מחכה? למי הוא מחכה? לבני ישראל? מה נעשה? אולי גם ליהודים, פה כתוב יהודים, כי זה קשור לפורים. איש יהודי, למה נקרא יהודי יהודי? אומרת הגמרא, שהוא מאמין בכל אחד, ייחודי, מיוחד. מעניין שמופיע פה דילוג קטן בכל התורה, יהודים. בכל זאת, בן דוד מחכה לבני ישראל, ליהודים בכל הכל. המעניין שמופיע פה גם בני יוסף, משיח בן יוסף, בני יוסף, ידוע זה הקדמה. והמעניין ביותר, נו לאיזה יום הוא מחכה? יום פורים מינימלי בכל התורה כולה, פשוט. נראה שיום פורים זה היום ידוע, או מי שיודע, תהיה קבלה, סודות של מרדכי, יום גדול, יותר גדול מכיפורים, חז"ל אומרים. פורים זה פורים, ויום כיפורים זה כפורים. הזמרנו בספר של המסורים בעמדים, הסברנו מה הרעיון, פורים זה האידיאל. האידיאל הוא שלא נהיה כמו יום כיפורים, נעצום, אמנם נהיה כמו מלאכים, אבל מלאכים לא צריך בעולם. קדוש ברוך הוא שמספיק מלאכים. צריך בני אדם. כן, אוכלים, שותים, אבל כמובן הכל בקדושה, וזה מה ש... לכן יום פורים הוא בעצם האידיאל. כיפורים זה מביא לזה, נו, כדי להגיע לפורים, לדרגה שנוכל לאכול, ליהנות לשם שמיים, כמו שצריך, נו, צריך את הכיפורים, צריך לעשות תשובה. וכן נראה הלאה, מה יש לנו פה? אם כן, לא יומן, דוד מחכה ליום פורים. עכשיו, איזה שנה? אז מה שמופיע קצת למטה, אבל בכל זאת מופיע בטבלה, תשפ"א, מעניין, לא. מהשפוט ירים אביון. זו השנה שחתם סופר מה לפני 190 שנה כבר. הראויה, מהשפוט ירים אביון. כן, נחזור עוד פעם לעיקר הדברים שראינו פה בטבלה, שזה היסוד. אם כן, היסוד הוא בן דוד מחכה לבני ישראל, יהודים, שישובו, שעם ישראל ישוב בתשובה, ואז יזכו משיח בן יוסף, משיח בן דוד. מה עוד יש שם פה? כפי שתמיד הזכרנו, מה שמקובלים אומרים, איך אומרים לנו? גאולה עתידית היא קשורה ליום פורים, לפורים. פורים, תשועתה מתה לנצח. והגיבורים של פורים, כמובן, הם אלו שגם משפיעים לימינו אלו. אם כן, יש לנו פה את אסתר. אסתר, אפילו המלכה מופיע פה. אסתר המלכה מופיע פה. ו... בני אפרים, כן, גם מרמז יוסף, גאולה. המעניין שגם פה, כמובן הפסוק הברור שזה מה שאנחנו מחכים לו, רשו את הארץ, שנשבעתי לאבותיכם, לאבות יצחק ליעקב, לתת להם בזרוע אחריהם, כמובן זה התקווה. כל מה שמעניין זה חיפשנו את מרדכי, שהוא בעצם ידוע הגיבור הראשי של פורים. מה מיוצא קצת רחוק, אבל בכל הדילוק קטן מאוד, של מרדכי,
מרדכי היהודי, כן? ומי שמופיע פה כמובן כורש. כורש מופיע פה, גם ידוע כורש שלו חלק גדול בתקווה של ישראל, בגאולה של ישראל, וירשה לישראל לשוב לארץ, להתיישב בה, כן, וישבצם בה, כן. אחרי הוא נקרא משיח השם, בישראל פרק ממי, כן, משיח השם. והמעניין ביותר הוא מופיע פה. זה אפשר להיות כורש, הוא מופיע. ומה שבאמת אנחנו צריכים זה ישוע. אמנם דילוג די גדול, מופיעים פה ישועות, אבל יש פה ישוע, ויש פה עוד פעם ישוע, כלומר מקיפים בכל הטבלה, תשועתם הייתה לנצח. התשועה של פורים, אסתר ומרדכי, הייתה לנצח. והעיקר כמובן של פורים זה לסלק את כוחות הרע של המלאק. זה עיקר מה שברוך השם בפורים הצליחו, להשמיד חלק גדול מהמלאקים שונאי ישראל. נו, מקווה שעכשיו גם נוכל לעשות את זה. ומי היינו באמת? אז יש לנו פה משהו מעניין, דבר שמעניין שהמלאק עצמו, אין לנו את המלאק עצמו, אבל יש לנו את המלאך שלו בשמיים, שזה הסם, כן, הסם שקשור לעצמו, שעושה לסנות, שמות עיני כל בעולם, כן, מופיע פה ממש, עם הפורים זה היום שנקבל לחסל אותו, לא ידוע. והיום יש לנו, אין לנו את המן המקורי, אבל יש לנו את המני, המני זה שעושה היום לחסל את ישראל, ולכן עושים צצה, כדי שהמשיח של המעדי שלהם יבוא. בפירוש אנחנו עושים פססה להשמיד את ישראל. ועכשיו יש להם את הביידן, בית דין כתוב שיש לו הרבה דינים. והנה, עכשיו הוא כנראה ממהר לעשות את ההסכם, היות וככה אומרים שעוד כמה שבועות יכול להיות להם פססה. ומה פתאום עכשיו נזכרו בזה? כן אומרים, בגלל ש... זה יהיה תירוץ, למה באמת יבוא עכשיו זה שיזם את ההסכם הזה, של אובמה כמובן, ידוע, ומקווים שהוא יעשה עוד פעם את ההסכם, ועוד פעם יוכלו האיראנים לעבוד בשקט, בסנקציות, לבעיות. זה המצב, מה נעשה? יכול להופיע פה אמני. אמנם איראני, שזה גם המלאק של ימינו, מופיע דילוג די גדול, אבל בכל זאת מופיע, נו. איראן, אתם רואים פה את איראן, כן, שחוצה את מרדכי. הנה, יש לנו פה את איראן גם, איראן, מרדכי, כפי שחסל אותם. מעניין, כן, מה מחכים לגאולה, לפיים. כן, טבלה מעניינת, והמיוחד שבה, דרך אגב, הדילוג הוא לא גדול. אבל יש כל כך הרבה מילים, בשורה יש רק 409 אותיות. בהחלט לא, ברוב הטבלה היא בספר אחד אפילו. ספר לא במדבר וגם דברים. בכל זאת מעניין זה, שזה בכל זאת דילוג קטן. 409, אם זה 410, זה הגימטריה של קדוש, כמו שהקדושה. זה היסוד של פורים, זה היסוד של הגאולה כמובן. אבל מה שמעניין זה, כפי שאמרנו, שמופיע פעם אחת בצורה בן דוד מחכה, ובן דוד עם A, עם י, שזה מאוד משמעותי, שזה קשור לגאולה שלו את ה-י, וגם מינימלי בכל התורה יום פורים, זה... איזה הסבר אפשר לצאת שיום פורים, מנימלי בתורה, מופיע בדיוק עם בדוד מחכה, וגם מתאים למה שמצאנו, כן, מי שעוקב אחריותים שלנו כמו שצריך, וגם מעיין בהם כמו שצריך, אז ראה, שהופיע היום, משיח יבוא פורים, לא יומן, אבל תמיד לתשובה, ופורים זה הזמן המיועד ביותר לתשובה, כתוב בספרים, פורים זה...
תשובה מאהבה, זה סגולות עצומות, להשיג תשובה, וזה יהיה מיועד. לכן, זה אמרנו הרבה פעמים, מי שעוקב, שמה שכתוב שאין ישראלים מגלים בתשובה, נאמר החידוש, התשובה לא, שיש זמן מיועד לגאולה, עם סגולות מיוחדות כמו פורים, אז לא צריך את כל התנאים של תשובה, התנאים של תשובה אמיתית, הוא לא חסר מה שצריך לעשות, אבל בזמנים מיועדים, כתוב בספרים, מספיק יסוד השמירה של התורה, שמירת השבת, לשמור את הדברים הבסיסיים, לא צריך את כל התנאים לתשובה, שזה מאוד לא פשוט. אם כן, טבלה מעניינת, משמע מוסית ביותר, ואקטואלית לימים אלה. והמעניין ביותר, שבאמת הפורים, כזמן של גאולה, משתלב גם עם הטבלה השנייה. כן, משיח יבוא פורים. זה העניין של טבלאות. צריך ללמוד את זה כמו תורה. לא, פשוט כמו צורה, לימוד צורה, כן, לעשות טבלה זה לימוד צורה. דורון ויסונג שהתחיל לגלות את הנושא הזה, דילוגים ידוע סבור מפורסם, ופרופסור איפס, שאל אם צריך שום מזלנו בערבר, זה צריך, עדיין, צריך ברכת התשובה, בלי פני ברכת התורה אי אפשר לעשות דילוגים, עכשיו דילוגים זה חלק מלימוד צורה. כן, טבלה חשובה, משמעותית, אקטואלית מאוד בימים האלה.